שלום, משה בר ממרכז הלמידה. השיעור הזה יוקדש לנושא של מאורע דו-שלבי, כלומר חישוב ההסתברות לשני אירועים שקורים אחד אחרי השני. למשל, אם יש לנו קד עם כדורים בצבע אדום ובצבע צהוב, אנחנו מוציאים כדור אחד מתוך הקד, מחזירים אותו ומוציאים כדור נוסף. נלמד איך לחשב את ההסתברות, למשל, שבשתי הפעמים יצא לנו אותו צבע. זה נושא השיעור, אז בואו נתחיל. אנחנו מתחילים, נזכיר שוב מה זאת ההסתברות. ההסתברות זה בעצם סיכוי שיקרה משהו מתוך כמה תוצאות אפשריות. השיעור הזה מוקדש לאירוע דו-שלבי, כלומר, למשל אם יש לנו סלסלה עם כדורים צהובים, חמישה צהובים, חמישה אדומים. אנחנו מכניסים את היד לסלסלה, לא רואים מה יוצא לנו. מה הסיכוי שיצא לנו בפעם הראשונה כדור צהוב? נחזיר את הכדור, נכניס עוד פעם את היד, נוציא כדור, שיצא לנו עוד פעם צהוב. על הדברים האלה אנחנו נדבר בשיעור. למשל, בקד יש שני כדורים אדומים, שלושה כחולים וחמישה לבנים. אנחנו מוצאים באקראי, כלומר בלי שנדע מה הולך להיות, כדור אחד מהסל, מהקד, מחזירים אותו ומוצאים עוד פעם. שואלים פה מה ההסתברות, מה הסיכוי בעצם, שבשתי הפעמים נוציא כדור אדום. קודם כל, הדבר הראשון בכל הנושא של ההסתברות, אנחנו רושמים מולנו מה ההסתברות להוציא כל אחד מהכדורים. למשל, ישנם חמישה כדורים לבנים מתוך 10 סך הכל, אז הסיכוי או ההסתברות להוציא כדור לבן היא 5 מתוך 10. כדורים כחולים יש 3 מתוך 10, אז הסיכוי או ההסתברות להוציא כדור כחול היא 3 מתוך 10. כדור אדום, יש 2 כדורים אדומים מתוך 10, אז ההסתברות היא 2 מתוך 10. ההסתברות להוציא כדור אדום בפעם הראשונה היא 2 מתוך 10, וגם בפעם השנייה, כי החזרנו את הכדור האדום לסלסלה, אז בעצם ההסתברות היא 2 מתוך 10 בפעם הראשונה, וגם 2 מתוך 10 בפעם השנייה. אז אם אומרים לנו גם, אנחנו משתמשים בכפל. זאת אומרת, גם בפעם הראשונה וגם בפעם השנייה, זאת ההסתברות של הפעם הראשונה, זאת ההסתברות של הפעם השנייה, גם זה כפול זה. זה אומר 4 חלקי 100. אפשר להסתכל על זה שבעצם הסיכוי הוא קטן יותר. אנחנו מקטינים את הסיכוי להוציא גם אדום פעם הראשונה וגם אדום בפעם השנייה. הכפלה בשבר מקטינה את המספר. אפשר לראות את זה ככה, ואפשר גם לראות את זה אם אתם רואים גם, אתם מכפילים. אם אתם רואים או, אתם מחברים. בואו נמשיך. אנחנו רשמנו עוד פעם, הצגנו עוד פעם את ההסתברות לכל כדור כמו שביצענו בפעם הקודמת, אבל עכשיו אנחנו שואלים אותנו מה ההסתברות שבשתי הפעמים נוציא כדור באותו צבע. לא אומרים לנו איזה, אבל באותו צבע. אז מה זה יכול להיות? או אדום וגם אדום, בפעם הראשונה אדום, בפעם השנייה אדום, או שיצא לנו לבן וגם לבן, בשתי הפעמים לבן, או שיצא לנו כחול וגם כחול. כשמופיע גם אנחנו מכפילים, כשמופיע או אנחנו מחברים, כלומר 2 חלקי 10 כפול 2 חלקי 10 זה ההסתברות שיצא אדום ואדום, אוקיי? או זה פלוס חיבור, יצא לבן ולבן, 5 חלקי 10, 5 מתוך 10 כפול 5 מתוך 10, אלה הלבנים. או שיצא לנו כחול וכחול, 3 חלקי 10 כפול 3 חלקי 10. נפתור את זה מתמטית, אנחנו נראה שהתוצאה היא 38 חלקי 100. זהו, פה למדנו את הבסיס, ראינו פה מספר תרגילים שהם בעצם הבסיס לכל התרגילים שנעשה בסרטונים הבאים. למדנו דבר בסיסי מאוד, שאם אנחנו
במאורע דו-שלבי, שיש אירוע שאחריו יש אירוע נוסף. אם אנחנו אומרים לנו מה הסיכוי שיקרה אירוע מסוים וגם אירוע אחר, אנחנו בעצם הסיכוי הוא יותר קטן. אז אנחנו מכפילים. אם שואלים אותנו מה הסיכוי שיקרה אירוע מסוים או אירוע אחר, הסיכוי פה יותר גדול. אז אנחנו מחברים את ההסתברות. זה הבסיס לכל התרגילים שאתם תפתרו בעתיד. הסרטון הבא אנחנו נפתור שלושה תרגילים, אחד מהם הוא ארוך יותר, ששם אנחנו נראה ביותר דגש איך אנחנו משתמשים במה שלמדנו בסרטון הזה. אז להתראות בינתיים.